אהרון, מי שלא נרשם, תן לו עוגיות קטנות. עוגיות קטנות. תן לו חצי עוגיה. חצי עוגיה. זה לא מהאומנות.
סיגנלים דומים, לא זהים בדרך כלל למה שאנחנו עושים, אם כי יש תחומי חפיפה, הם לא עוסקים בדיבור ואודיו, אצלנו עוסקים הרבה בדיבור ואודיו, אבל יש הרבה תחומי חפיפה, ומזה נובע שיש גם הרבה שיתוף פעולה בין שתי המעבדים. קצת תמונות, אתם תראו בחדר בקומה 6, 2-3 מערכות מכל מעבדה, מה שאנחנו יכולים להציג בה במסגרת הזמן הקצרה. אני בטוח שתראו שם דברים מאוד מאוד יפים, את חלקם, שוב, שיתופי הפעולה של המעבדה הזאת, תכף אני אראה לכם עוד משהו, שיתופי המעבדה של המעבדה הזאת מבחינת תעשייה, שוב, גם עם מערכת הביטחון, גם עם בתי חולים, מערכות רפואיות, הרבה מאוד פעילות בנושא טרנספורטיישן, בנושא של תחבורה, שזה היום נושא חם ולוהט, איך לעשות תחבורה בטוחה יותר וכולי, וחברות שמצוינות כאן, אלה שיתופי הפעולה העיקריים. חלק מזה תוכלו לראות למעלה, מערכת עקיבת עין, נדמה לי שלא נכללת בדמויים, אבל מערכת של NVDP מקור מחדש בשנים האחרונות, מאוד פעילה במחקרים ובפרויקטים. תעלה, זה פחות או יותר הצבעים שאני עובדת איתם מבחינת הכמות. ובעצם כל היופי העבודה הזאת זה יותר הגוונים, במקרה שלנו, שאנחנו עושים את הסמל של ה... לא את הסמל, את השלט של הפקולטה, אז אני בחרתי רק את צבעים כחולים, לקחנו את הלוגו של, רק צבעים כחולים, ובתוכם יש את המשחק. יש לנו כאן אבנים גדולות יותר, אלה שהן לרקע. הרקע הוא פשוט, הולכים שתי אבנים לבנות, ופעם אחת אבן כזאת, ופעם אחת אבן כזאת. זה כל הסיפור של הרקע. שזאת עניין גבודה ולא תפורה. כן. אבל לא במסגרת. במסגרת, נכון. במסגרת אנחנו הולכים רק עם לבן. במסגרת הראשונית. חמש האלה אני הדבקתי. אנחנו עוזרים לך לחתום עליה. עכשיו, מה שקצת יותר מסובך זה המסגרת שבנויה על... פה כבר מישהו כבר שם, לא משנה איזה ככה. שהכינותי מראש. כן, לא, זה לא אני, זה כאן הייתה מישהו מאוד... אוסנת, טוב, שלום לכולם, וברוכים הבאים לתחנה הזאת, שבה אתם תראו בעצם הדגמות של שתי מעבדות שהתחברו פה.